מאות נשים ברחבי הארץ, מבאר שבע ועד תל אביב, יצאו היום לרחובות להפגין נגד אלימות מגדרית ורצח נשים, מה שהפך כבר למכת מדינה. בתי משפט, אנשים לאלימות כלפי נשים! בתי משפט, אנשים לאלימות כלפי נשים! המפגינות עמדו דקה דומיה לזכרן של חמש הנרצחות בחודשיים האחרונים, ביניהן גם טטיאנה חייקין, שנרצחה בתחילת השבוע בידי בן זוגה, איגור צ'פיקוב. טטיאנה לא מתה מדום לב, היא מתה כי היא נרצחה, כי הרשויות לא עובדות בצורה נכונה, כי מקלטי אנשים מוצפים, כי בכלל התפיסה הזאת שישראל עדיין עובדת איתה, שמי שצריכות להיות במקלט הם אנשים והילדים ולא הגברים המכים. צ'פיקוב שהיה שיקור והודה ברציחתה של טטיאנה תקף כבר לפני כשני עשורים את מי שבהמשך הפכה לגרושתו. בשיחה איתנו היא סרבה לחזור למה שקרה באותה תקופה, אך ביתו של איגור מאותם נישואים קודמים מדברת איתנו בפעם הראשונה. היה להם מקרה אלימות פיזית, לא ראיתי, כן שמעתי שיש צעקות, שיש ריבים, אבל הם פשוט היו ממש מחתרתיים, והם אף פעם לא סיפרו שום דבר רע מה שקורה ביניהם. את לא הכרת איזה שהם בעיות שהיו ביניהם? היא הייתה מתנהגת עליו לא תמיד הכי יפה, ובעיקר כשהם היו שיקורים. היא הייתה רק בת שש, כשכבר אז אביה עיקה את אמה ונסע על כך עבודות שירות. אין לי מושג מה קרה ביניהם, למה אני הייתי ממש קטנה. היית מגדירה את אבא שלך כאיש אלים? כשהוא היה משתקר איתה, היה לו בעיות. קשה במצב של איש פיוט לשלוט על המחשבות שלך יותר מדי. הוא תמיד היה מנסה להגיד לא ישירות שהוא מפחד שהיא אלימה ושחלילה לא יקרה מצב שהוא יצטרך. היה שם סיפור כל כך מורכב שאין יותר מדי תשובות לזה. לא מעשה האלימות הקודם אלא ההתאהבות בטטיאנה היא שהובילה לבסוף לפירוק המשפחה. האהבה אמנם הייתה גדולה, אבל רוב הזמן שניהם לא עבדו, ולעיתים קרובות השתקרו ורבו. ברגעים שלא היה שיקור הוא היה טוב, אבל בזמן האחרון, 10 שנים האחרונים, הוא לא היה לא שיקור. לדברי הבת, טטיאנה נכנסה כמה פעמים למכון גמילה, אולם איגור סירב לכל עזרה שהמשפחה הציעה, ולא פעם אחת. את ניסית להגיד לאבא שלך, תיכנס לגמילה, תפסיק, זה לא עושה לך טוב. בטח. ומה הוא היה עונה לך? כולם ניסו. שהוא לא צריך. אף אלכוהוליסט או נרקומן לא יבוא ויגיד לך, אני לא בסדר. סינו. אף אחד לא חייב אותו, לא בבדיקות, לא בגמילה, לא בכלום. הרי ידעו מה מצבם. גם עוני, גם לבד, גם השקרות, זה נורא, וקשה להתמודד עם זה. והלוואי ובאמת יוציאו איזה חוק בשביל שלא יקרו עוד מקרים כאלה. וכאן כנראה באמת המדינה תצטרך להתערב בהקדם, כי כמו איגור יש עוד לא מעט גברים שנמצאים במצב דומה, שההתקף הבא שלהם הוא כנראה רק עניין של זמן.